מערכת הבריאות זוכה לאמון הציבור, ויודע כל הורה ואדם בישראל שאם חלילה יזדקק לטיפול רפואי, הוא יקבל את הטוב ביותר. מכל הגיבורים הללו, בחרנו לציין במעמד מכובד ומרגש זה 30 סיפורי גבורה, והיו מאות. של אלה שראו לנגד עיניהם את טובת האחר ופעלו באומץ לב למול הסכנה, תוך הפגנת גבורה הירואית לשם הצלת חיים. כל פרס ישראל מיוחד כאן בבית הנשיא לאחיות ולאחים שלנו, שאנחנו ראינו אותם מהיום הראשון של המלחמה. אני חייב לומר שזה כבוד עצום לנו לראות מערכת כל כך מרשימה, עובדות ועובדים, שעושה עבודת קודש יום יום שעה שעה בהצלת חיים, בהגשת עזרה. אתם מקור לגאווה בארץ ובעולם כולו. מכל העולם מדברים איתי על מערכת הבריאות המופלאה שלנו, ואני מאחל לכם שתדעו גם ימים של קצת יותר רוגע, כי הסטרס פה הוא גדול. אתם מייצגים את אהבת אדם, את האנושיות במערכת הבריאות כולה. אתם מלמדים אותנו כל פעם מחדש שיעור גדול על מסירות, מקצועיות וחמלה, ומזכירים לנו את תחושת שליחות העמוקה מניעה אתכם ועומדת בבסיסה של המערכת כולה. אנו מוכירים מקרב הלב את עשייתכם, תודה גדולה על מי שאתם. החברה הישראלית עוברת בימים אלה בנייה מחדש, וכך גם מערכת הבריאות. ובתוך כל אלה אנחנו יודעים שיש חומרי בניין חדשים. ולכם האחיות יש תפקיד חשוב בעיצוב וייצוב השלד החזק והאיתן של החברה הישראלית. הייתם שם באירועי הטבח, הייתם בבתי החולים, בטיפול הנמרץ, בחדרי הטראומה, בחדרי הניתוח, במחלקות האשפוז, במחלקות השיקום. אתם עדיין שם. החברה הישראלית ומערכת הבריאות הישראלית הן בעלות חוב אינסופי עבורכן, ואנחנו צריכים להיות ראויים עבורכן. לצד החוסן הביטחוני של המדינה, אתם נמצאים שם יום יום שעה שעה ועומדים בכל אתגר. ברצוני להודות לכם על עשייה ללא גבולות, על חמלה אינסופית, ועל זה שאתם נמצאים שם תמיד בכל קרב על חיינו ועל בריאותינו. אני בטוחה שאתם רק דוגמה להצטיינות העצומה וליכולת העצומה של האחים והאחיות ברחבי הארץ. אני מרגישה שזו זכות גדולה עבורי לדבר איתכן ולשמוע אתכן. מהר מאוד הבנתי שיש צורך לטפל בהם, שיש צורך לעזור להם, שיש צורך להבין איפה אנחנו נמצאים ואיך אנחנו שורדים כולנו ביחד. ברגע שהיה בעצם את הפצוע הראשון בקיבוץ, התקשרו עליי ואמרו לי, קדימה, ללכת לעזור. יצאתי תחת אש, מחבלים מסתובבים בקיבוץ, לא חשבתי פעמיים. עזבתי את המשפחה שלי והלכתי לטפל. יש לי אהבה להיות.